בא לי לשאול אותך על ענן חלילי, אתה יודע, שער שני ברציפות מול פיורנטינה, ותסכים איתי, כאחד ששיחק ברמות האלה, שיש הבדל בין לעשות את זה בליגה הישראלית שלנו למול קבוצות בסדר גודל הזה. חתם או אמור לחתום במועדון בליגה שאתה מכיר היטב, מה, איך אתה צופה את עתידו? אני מאוד מאוד מקווה שהוא יצליח בבלגיה, אני מאחל לו הצלחה גדולה. הוא עובד קשה, הוא ילד טוב, הוא צנוע, וזה מה שחשוב. אני מקווה מאוד שהוא יישאר כך. בהמשך יש לו הרבה לאיפה להתפתח, כי יש לו באמת איכויות ויכולות פיזיות שלא רואים הרבה בישראל. ומפה נאחל לו בהצלחה גדולה בעונה הבאה, אבל עדיין יש לו מטרות העונה לעזור לנו לזכות באליפות.